טוב, אני קורא מהדף כי זה אירוע חשוב, אז אני החלטתי לקרוא מהדף. חברים יקרים, עמיתים ואורחים, שלום. קרן לי, חן, איפה חן? ליאן? איפה ליאן? בואו לכאן, למה אתם עומדים? קצת כמו חתונה. צוות סאיה, שמחים להיות כאן הערב עם כולכם ולפתוח את התערוכה המוקדשת לעבודות של סאיה. כשהתחלנו לעסוק בתחום, אדריכלות ופתרון סכסוכים נדמו כתחומים רחוקים ביותר. רבים מהמקצוע שלנו סברו שהתחומים אפילו לא קשורים. כשהחלנו את פרויקט הגמר בבית ספר לאדריכלות בטכניון, גדר ההפרדה הייתה בשלבי בנייה, ולמרות שמדובר היה באחד הפרויקטים המשמעותיים ביותר בהיסטוריה של המזרח התיכון, מבחינת השפעה חברתית, ביטחונית, קנה מידה או העלות, ולמרות שמדובר היה ביצור תכנוני מובהק, אדריכלים ואדריכלות לא נטלו כל חלק בשיח הציבורי שליווה את הקמת הגדר. חשנו חובה להתייצב ולגשר על הפער הקיים בין קביעת מדיניות לבין יצירת מציאות. וכך יצרנו, resolution planning, זה בעצם איך שאנחנו קוראים לפרקטיקה הזאת, או תכנון למניעת סכסוכים, הרעיון, הפרקטיקה, והיום כבר מומחיות, נולדו. לקח לנו זמן ומאמצים לא מועטים כדי להפוך לשחקנים רלוונטיים, בתחום שחושב אחרת ומתנהל אחרת מארכיטקטורה. נדרשנו לשינוי חשיבה, שינוי תפיסה, וגם ללמוד תחומי ידע נוספים שלא היו חלק מההשכלה הקלאסית של אדריכל, מה לעשות? הפנינו את הכישורים ואת המאמצים על מנת ליצור ידע מקצועי חדש, ובכדי להפוך את כישורי הייצוג שלנו לטקטיקה לפתרון סכסוכים. ארכיטקטיקה. לאורך השנים למדנו לדבר את השפה, הבנו כיצד לייצר חומרים שיכולים לדבר עם מקבלי החלטות בכירים, ולשמש את מנהלי ומנהלות המשא ומתן לשלום. בעזרת השם זה גם יקרה. וגם התרגשנו בסוגריים לשמוע כי ראש הממשלה לשעבר אהוד אולמרט השתמש בעבודות של סאיה במשא ומתן מול יו"ר הרשות אבו מאזן בשנת 2008, אז ככה שחלק מהדברים שלנו כן הגיעו למקום שרצינו שיגיעו. החלטנו למקד את התערוכה הזאת בערוצי ההשפעה בהם יכולים אדריכלים ואדריכליות לקדם פתרון של סכסוכים טריטוריאליים. אנו תמיד אומרים כי סכסוכים טריטוריאליים החלו במרחב ולכן חזקה כי עליהם גם להיפטר באופן מרחבי. לשיטתנו, כאן אנו כאדריכלים יכולים להרים תרומה משמעותית. שמה של התערוכה מתייחס הן לתפקיד והן לאחריות שיש לאדריכלים לקידום הסכמי שלום או תהליכי שלום. ניסוח זה לא נכתב בקלות או לשם הסגנון בלבד. האחריות והחובה מושרשים באמונתנו העמוקה שהאדריכלים חייבים להיות מעורבים באופן פעיל, לא רק בבניית עולם טוב יותר, אלא אחראים גם לעצב באופן יזום את ההחלטות שהתקבלו בנוגע למרחב ולהרחיב את השפעתם באורך חשיבתם לכל ערוץ וכל זירה שבהם ניתן לחולל שינוי. זאת אומרת, יש פה אחריות שהיא לא רק לייצר בניינים יפים. המרחב הוא גדול, הוא רב, יש לו השפעה על החיים שלנו, והאדריכלים יכולים להשפיע. וזה רק אחד המקומות. לבסוף, זו אינה תערוכה אדריכלית רגילה. במובן זה שרבים מכם לא רק אורחים הערב, אלא גם שותפים למסע שלנו. אנו אסירי תודה על תמיכתכם, וזהו מקום גם להודות לאיה שפירא שלא איתנו, ומשפחת שפירא וחן שעזרה המון, לדני אברהם שגם לא פה והוא יבוא, נדב לסר שבא לגלריה שחשב על הרעיון ואמר יאללה בואו תעשו אצלי תערוכה, ובטח יש עוד דני זיידמן שפה שהוא שותף לאורך השנים, ICF יש פה חבר'ה, אבי גיל, דן רותם, כל החבר'ה, יוני קומרוב, הראל שרייבר, איפה הראל שרייבר? תרים את היד, גרפיקאי בחסד. אנחנו מודים לעוד המון אנשים שנמצאים כאן היום. אנחנו נשמח אם תיקחו איתכם קטלוג או שניים ותפיצו את הבשורה, אגב, בחינם, אתם יכולים לקחת יותר. ואנחנו מקווים שהערב הזה והתערוכה הזו יהיו צעד נוסף במאמץ המתמשך לשים קץ לסכסוך ולהביא שלום לנו ולדורות הבאים. תודה שבאתם ותהנו.